בתחילת השבוע, חברת הכנסת רויטל סויד יזמה הצעת חוק על פיה המדינה תקים מאגר עם שמותיהם ותמונותיהם של סרבני גט. אנחנו עם עורכת הדין נודל יחל, מומחית לדיני משפחה וירושה, יוזמת הצעת החוק, מרשם סרבנים מקוון, לילה טוב לך. לילה טוב. בואי ספרי לנו קצת על הצעת החוק הזו. אוקיי. אז בעיקרון אני קצת אספר מאיפה היוזמה ואז נגיע. אז בעצם לאורך כל השנים שאני מייצגת בתיקי גירושין, באמת אנחנו עדים לכך שהגט משמש כקלף מיקוח מרכזי שאנחנו מנהלים תיק גירושין, ובעצם זהו העוקץ שצריך לבוא ולהוציא. עכשיו צריך להבין, לבתי הדין הרבניים יש היום חוק שהוא בעצם הכלי עזר בידם לאכוף את פסקי הדין שהם מוציאים לחיוב ולכפייה של סרבני גט. כמובן שאני אומרת סרבנים, אני מדברת גם על סרבניות, חשוב להבין. ובעצם מה שהחוק הזה בא, הוא מונה רשימה של סנקציות. שהסנקציות בעצם, כדוגמת צווי עיכוב יציאה מארץ, שלילת רישיון נהיגה. אגב, מה ממדי התופעה? אנחנו יכולים לומר במספרים, כמה יש? הדוחות האחרונים באמת שאני נחשפתי אליהם, מדברים על בערך כ-400 סרבניות, אל מול 300 סרבנים. זה נתון מפתיע, זה תמיד מצטייר כאילו שסרבני הגט זה בדרך כלל גברים. נכון, אז הנתון האחרון שאני קיבלתי מבתי הדין הרבניים, מצביע על כך בעצם שיש סרבניות יותר מאשר סרבנים, ובעצם הצעת חוק באה ואומרת, עד היום נהנו הסרבנים מסוג של אנונימיות, ולמה? כי בעצם כל הסנקציות שמנויות בחוק הסנקציות לא כוללות את מה שמוגדר, הפצת שמותיהם ותמונותיהם. הפצת שמותיהם וכלל פרטיהם. כמובן אנחנו מדברים על מאגר בינלאומי. איך מאגר כזה, למשל, יכול להשפיע על סרבן גט מחוץ לגבולות ישראל? שוב פעם, כל אדם, גם אם הוא נמצא בחול, ברגע שהוא מגיע אפילו לעבוד, ומחפש איזשהו מקום עבודה להתפרנס, מקישים את השם שלו, מיד מגיעים לאותו מאגר ורואים את התמונה שלו עם כל הפרטים שלו. זה סוג של אות קין שבעצם מלווה אותו לכל מקום שהוא ילך, ואין ספק שיש לה ממד הרתעתי משמעותי. כן, טוב, יש באמצע גם עוד צלע שאנחנו לא מתייחסים אליה, וזה הילדים. נכון. ואנחנו מדברים שוב על חוק שאמור בסופו של יום גם להעמיד אותם בחשיפה מסוימת. כן, אבל תסכים איתי שעדיף באמת שיהיה לנו את הממד ההרתעתי, כי הרי סרבנים, בסופו של יום הסנקציה החמורה ביותר היא שהם נכנסים לכלא. אז מה עדיף להם? הורה שישב בכלא? בהחלט. או הורה שבעצם ידאג שתמונתו תפורסם? טוב, אז זה כאמור אמור לעלות במושב הקרוב של הכנסת, אולי גם אפילו לעבור. עורך הדין, נודה לכם, תודה רבה לך. תודה לכם, חג שמח.